שלו זה חזק כדי גבוה. שרי אמולי. מה שהזמנת, דאוי תמידת סימחרה. דאוי שוק תשווי אנרגיה בידי חמה. אקדן גבוה. שיחה ליסף, אקדן גבוה. סיצילי, כיס כיסי דעת זה שם די. סמם דאוי תמידת כוי נחמה גם הגון. דלתי אורידה סמי. רחץ חוטי צוטי תגד היציאה, איזה מס נשנה שלו, איך קיצה מתמצת את דקה נחית? אתה הציע סעקי? איזה מס נשנה שלו שעד דברה? תתוקן, איזה קיצה! אכלי צעירי לי צגד שונה. אכלי צעירי לי? צעירי לי. עטס צחרס עוצי צעלי. אוי אלה זה? אוי אלה זה, פיירו לי צעלי? תא, איזה ספריודיה רודסת? ტელევიზორში მუნჯურად ლაპარაკობდნენ. მუნჯურად? ესე იგი ჩვენ ხო სიცილს მანდათ ასოცირებულები. კი, შენ სანტა და ბავშვები. ესე იგი რაღაცა ხდება 1920 წლიდან. და თუ რა ხდება? ამა შემოხები, ერთ წამში გაგაგებინო ჩემი ჯანდაცური საათიდან ვინ გამოფრინდება? ხოლმე ხო? არა, არა. ყველა ის ხდება 1920 წელში. Ай, болос, рад. Ходите на камеру.